עניינים אחרים עכשיו, שלום לאורן הלמן. אהלן חן, גם לך, למאזינים ולמאזינות. חברת החשמל, אנחנו לא הולכים לדבר כל כך על חשמל, אתם דווקא בחנוכה, חג האורות כמובן, ואתם בענייני ריצה. כן, קודם כל, אם אתה רוצה, אפשר גם לדבר על חשמל, אבל כן, חנוכה הוא חג האור, ואנחנו, כל תפקידנו בחיים, פחות או יותר, הוא לדאוג לזה שיהיה למי שלקוח שלנו, לקוחות שלנו אור, ולכן החלטנו שבעצם אנחנו נאמץ את החג הזה ונהפוך אותו כשמו לחג האור, ואמרנו במה אנחנו יכולים לתרום, והחלטנו שהנושאים החברתיים, או נושאים שהם קצת יותר זניחים, בדרך כלל, אתה יודע, הם דוחקים אותם לשוליים, או לא מדברים עליהם, הם נושאים שאנחנו יכולים לנסות להעלות אותם על סדר היום. אז אנחנו עושים את זה באמצעות ריצה, מרוץ חברתי, שזו פעם השנייה כבר שהוא מתקיים, בכל רחבי הארץ, בנושאים חברתיים, כן. מה יש בצפון, באזור ככה שאנחנו מכוונים אליו, לטובת מי שמתעניין? אז תשמע, קודם כל אנחנו בנר הראשון מתחילים את המרוץ שלנו בצפון, באגמון החולה, אגמון, זהו. שם אנחנו נרוץ בעצם למען הרב דוריות, אנחנו נעביר את הלפיד שלנו, יש מין לפיד כזה שאנחנו מעבירים אותו כל יום, מדור לדור, אנחנו מדברים על הוותיקים ועל הצעירים, אחרי זה בנר השני נרוץ ביער החיהוד, ושם אנחנו נרוץ למען ערך שהוא חשוב, ערך התנדבות ורב תרבותיות, הרבה מאוד מהעובדים שלנו מתנדבים, ואני חושב שאנחנו חושבים שזה חשוב להעלות את הנושא לסדר היום, ואחר כך ביום בנר השלישי נרוץ עם כוחות הביטחון בפארק נחל חדרה, שם בעצם אנחנו מדברים על הביטחון, על כל הפעילות שעושים, אנחנו לא תמיד יודעים עליה, ובסיום הריצה הזאת אנחנו נעשה אירוע גדול של השקה חגיגית של מרכז המבקרים המחודש שלנו בתחנת הכוח אורות רבין, זה בחדרה. ונגיד שנסתנחרן את מאזיננו, מי שעוד לא מחובר ללוח השנה, נר ראשון זה ממש בשבוע הבא, ביום ראשון, שניים בדצמבר, פתוח לכולם, כולם יכולים לבוא? כן, בטח, מה, אנחנו אחרת, קודם כל בטח, אנחנו גם מדברים פה עכשיו בשביל שמי ש... צריך להירשם, צריך לעשות משהו לפני זה? זהו, אז אנחנו מאוד מאוד נשמח אם אנשים יירשמו באתר האינטרנט שלנו או בדף הפייסבוק של חברת החשמל, כדי שנקבל אינדיקציה לגבי כמות המשתתפים. זה פתוח לכולם, ואנחנו מאוד מאוד נשמח. בדרך כלל, זאת אומרת, המרוץ הזה מתחיל בשעה 3. לא חייבים לבוא לרוץ, אפשר גם לבוא לפתיחה. ובקו סיום של כל מקטע אנחנו מקיימים הפנינג למשפחות ולילדים ביחד עם ערוץ הופ, שיצטרפו איתנו למרוץ, ואז הילדים יוכלו לפגוש את הבובות שלנו, את שקה וטקה ושטקר, וגם את הבובות כמובן מוכרות וגם אהובות של ערוץ הופ. וזה 3-5 קילומטר, אז גם אם אתם לא הכי בכושר, יש לכם זמן בסוף שבוע ככה לעשות תחנות? לא, אבל עזוב, אנשים ייבעלו. מי שרוצה לרוץ שירוץ, אבל מי שלא רוצה לרוץ שיבוא עדיין. הבנתי. אל תבריח לי אנשים. חס וחלילה. אבל בכל אופן, יהיו סדנאות יצירה לילדים, ואנחנו נשלב ערכים של בטיחות וחיסכון בחשמל, וטקסי הדלקת נרות חגיגים. בקיצור, יהיה מגניב, אז שווה לבוא. נר ראשון באגמון החולה, נר שני באחיות, נר שלישי בפארק נחל חדרה. אורן הלמן, סמנכ"ל חברת חשמל, תודה רבה, ואני מקווה שאתה עושה את כל החמישה קילומטר. אתה איתך אין עניינים.